אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה נשמע? אני מקווה שאתם מרגישים טוב. למרות החום המטורף שיש עכשיו בחוץ. זה בלתי נסבל, אה? טוב, ככה זה לפחות כאן, בספרד. ואני מאוד מקווה שאצלכם מזג האוויר הוא קצת יותר נעים. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 22. והיום נדבר על חופשת הקיץ, שנקראת בישראל החופש הגדול. הפרק של היום מחולק לשניים. בחלק הראשון נדבר על ההיסטוריה של חופשת הקיץ, איך היא בכלל התחילה, למה עשו אותה, וקצת על ההבדלים שיש בין המדינות השונות. בחלק השני אדבר עם קרן גדסי רוסו. קרן היא אם לשלושה בנים צעירים, וגרה בקיבוץ גנוסר, שנמצא ממש על שפת ים הכנרת. וחוץ מזה, היא גם דודה שלי. קרן תספר לנו על החופש הגדול אצלם בבית. מה עושים הילדים בקיץ? איפה הם מתכננים להיות בחופשה? ועוד הרבה דברים סופר מעניינים שאתם כבר תגלו בהמשך. כמו שאתם רואים, הולך להיות לנו אחלה של פרק. אז חיבשו כובע על הראש, הרכיבו משקפי שמש, ותגבירו חזק את הווליום. כי אנחנו מתחילים. בזמן הקיץ, כמעט בכל מקום בעולם, בתי הספר נסגרים. וכל התלמידים וגם המורים מפסיקים ללמוד או ללמד ויוצאים לחופשה ארוכה. הרעיון הזה של הפסקה מהלימודים הוא לא דבר חדש בכלל. זה התחיל כבר בימי הביניים, עם בתי הספר הראשונים. באותן השנים כמעט כל מוסדות הלימוד, זאת אומרת בתי הספר והאוניברסיטאות, היו שייכים לכנסייה. מי שלמד שם היו בעיקר הבנים של המשפחות העשירות,
או כמו שאומרים היום בישראל, התכונים. זאת אומרת, כאלה ששוחים בכסף. ומה עם שאר הילדים? הילדים הרגילים באותה התקופה לא הלכו לבתי הספר, אלא היו צריכים לעזור למשפחה שלהם. הם עבדו בשדות, או עם הבקר והצאן, או הלכו להרוויח כסף במקומות אחרים. בשביל אותם ילדים שלא היו חלק מהמעמד הגבוה, או קשורים למישהו עם מקצוע חשוב, לא היה דבר כזה לימודים. זאת אפילו לא הייתה אופציה. בתקופת ימי הביניים, כל בית ספר פעל אחרת. האופן שבו למדו היה תלוי בהרבה דברים. בסוג הכנסייה, באזור, בשלטון, ובמורים שבאו ללמד שם. התלמידים באותה התקופה לא למדו ברציפות, כמו היום. הם היו מגיעים לבתי הספר בזמנים שונים לאורך השנה. לפעמים הם באו רק לכמה שבועות, ולפעמים הם היו נשארים ללמוד לתקופה ארוכה של כמה חודשים. אבל במאות ה-18 וה-19 הסתיים המונופול הכמעט מוחלט שהיה לכנסייה על החינוך. הסיבה לזה היא שבאותה תקופה קמו המדינות המודרניות, שרצו להקים בתי ספר משלהם. אותן מדינות הקימו מערכות חינוך ציבוריות, שהיו פתוחות בחינם ולכולם. וכן, די מהר גם בנות החלו להשתלב בבתי הספר הציבוריים. בהתחלה, הבנים והבנות למדו בנפרד, אבל אחר כך הם עברו ללמוד גם ביחד. וכשיש מערכת חינוך ציבורית אחת, עם מורים שמקבלים משכורת מהמדינה, צריך כמובן לקבוע גם חופשים. והחופש הכי ארוך בשנה נקבע על הקיץ. היו לזה כל מיני סיבות, כמו שבחלק מהמקומות ההורים היו צריכים את הילדים כדי שיעזרו להם בעבודה בתקופת הקיץ, כמו למשל בזמן הקציר של החיטה. אבל בתכלס, הסיבה העיקרית היא שפשוט היה חם מדי כדי ללמוד. הישיבה בתוך הכיתה עם
עוד המון תלמידים אחרים, בלי עברור ובלי דאודורנט, הייתה יכולה להיות פשוט בלתי נסבלת. ומאז ועד היום זה ככה. בקיץ כולם יוצאים לחופש. אבל לא בכל מקום החופש הוא אותו חופש. I remember that summer, golden and bright. You by my side in the Tennessee twilight. You laugh like a melody, pure and true. Ever since then, darling. תלמיד אמריקאי שגר בטנסי למשל, יוצא בקיץ לחופשה ארוכה של בין 2.5 ל3 חודשים. לעומת זאת, תלמיד שגר בדרום קוריאה, יוצא לחופשה של חודש עד 1.5 חודש. וההבדל בין השניים הוא לא רק באורך של החופשה. ההבדל העיקרי הוא שבניגוד לתלמיד האמריקאי, התלמיד הדרום קוריאני לא באמת יוצא לחופש. כי ברוב המקרים הקוריאנים לא טסים לחופשה בקיץ עם המשפחה, או עושים בטן גב בבית. להפך, התלמידים הדרום קוריאנים מנצלים את הזמן כדי לעשות קורסים פרטיים, שמכינים אותם לשנה הבאה של הלימודים. וזה לא משהו שקורה רק בתיכון, כשיש לחץ להוציא ציונים גבוהים לקראת האוניברסיטה. בדרום קוריאה מתחילים עם הקורסים הפרטיים כבר בבית הספר היסודי, בגילאי 6 ו7. החופש הגדול לא רק מסתיים בחלק מהמדינות מוקדם יותר מאחרות. יש מדינות שהוא אפילו לא מתחיל באותו הזמן. בגרמניה והולנד, למשל, יוצאים לחופשת הקיץ בצורה מדורגת. זאת אומרת, לא בבת אחת, אלא בתאריכים שונים, לפי אזורים. הם עושים את זה בשביל לפזר את העומס. זאת אומרת, כדי שלא כולם יצאו בבת אחת לחופש, ויתקעו את כל המדינה. לי זה נשמע בסך הכל כמו רעיון לא רע. כי כשאתה מגיע לחופשה בקיץ, ביער השחור, או באלפים הגרמנים, יש מקום לכולם. ואתה גם מקבל שירות טוב. כי אין הרגשה של לחץ וצפיפות מטורפת. אבל מצד שני, השיטה הזאת יכולה לפעמים לגרום גם לבעיות. כי אם המשפחה שלך גרה באזורים שונים של המדינה, יכול להיות שלא יהיה לך כל כך פשוט לפגוש אותה
במהלך הקיץ. הנה דוגמה. תום ולנה הם בני דודים וחברים טובים, שרוצים ממש להיפגש בחופשת הקיץ. הבעיה היא שתום גר בפרנקפורט, ולנה גרה במינכן. ולמה זאת בכלל בעיה? כי השנה, שנת 2025, חופשת הקיץ של תום מתחילה ב-29 ביוני, ומסתיימת ב-7 באוגוסט. אבל אצל לנה היא מתחילה רק ב-3 באוגוסט, ומסתיימת ב-14 בספטמבר. אז למרות שגם תום וגם לנה חיים בגרמניה, והמרחק ביניהם הוא רק 4 שעות נסיעה ברכב, השנה הולכת להיות להם בעיה. כי יש להם רק 4 ימים שבהם הם יוכלו להיפגש. Einhorn-Lesezeit, ich heb ab. Bücher öffnen weltentief, Seiten drehen schnell und fad. Buntes Leben, das so liebt. אבל הסידור המיוחד שיש בגרמניה ובהולנד לא קיים בהמון מקומות. ברוב העולם מפסיקים את הלימודים בבת אחת, ויוצאים לחופשה ארוכה שלוקחת בין 1.5 חודש לחודשיים. מהבחינה הזאת, מדינת ישראל היא לא ממש מיוחדת. טוב, אולי בעצם קצת, כי יש לה קצת יותר חופש מרוב המדינות, אבל לא בהרבה, כי בישראל תלמידי הגנים ובתי הספר היסודיים יוצאים לחופש גדול של 1 חודשיים, והתלמידים הגדולים יותר, אלה שלומדים בחטיבות הביניים והתיכונים, יוצאים לחופש גדול של 1.5 חודשים. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו קטן. אם אהבתם את הפודקאסט ואתם מרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לתמוך בי דרך אתר קופי. הלינק שלו נמצא באינפו של הפרק, וגם בדף הפייסבוק שלי. זו דרך פשוטה לתרום לפודקאסט, ולקבל גישה לתכנים מיוחדים שפתוחים רק לתומכים. התרומה היא קטנה, אבל בשבילי היא משמעותית מאוד, ועוזרת לי להמשיך ליצור פרקים איכותיים. ועוד דבר, אם בא לכם לעבוד עוד על העברית שלכם, אפשר גם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, לא חייבים ללמוד קשה. אפשר פשוט לדבר עברית וליהנות. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. אז ראינו שלכל מדינה
יש את החופש הגדול שלה. לחלק יש חופש ארוך, ולחלק חופש קצת יותר קצר. לחלק יש חופש מדורג, לפי האזור שבו הם גרים, וחלק רק קוראים לזה חופש, אבל בפועל הם עדיין יושבים ולומדים. וכמו במדינות, ככה גם במשפחות. כי לכל משפחה יש את החופש הגדול שלה. יש משפחות שההורים הם מורים או עובדי מדינה, ובקיץ כולם יכולים לצאת יחד לחופשה ארוכה. יש משפחות שההורים עובדים בענף התיירות, ובקיץ אין להם אפילו זמן לנשום. יש משפחות עם הרבה כסף, שבקיץ עושות הרבה אטרקציות, ונמצאות מלא בחול. ויש משפחות שבקושי גומרות את החודש, והילדים שלהם לא עושים כמעט אטרקציות, ונמצאים בעיקר בבית. יש משפחות עם ילדים גדולים, וזה ממש לא אותו הדבר כמו חופשה בקיץ עם ילדים קטנים. יש משפחות עם סבים שגרים קרוב, ויכולים לבוא לעזור, ויש כאלה עם סבים רחוקים, שתמיד נראים כאילו שאין להם זמן לנשום. יש משפחות שההורים גרושים, ואצלם הלוגיסטיקה היא ממש סיפור. או כאלה שחיים בסוג של קומונה, ואז לילד תמיד יש איזה סידור. יש משפחות מהכל, כאלה שאוהבות את החופש הגדול ורק רוצות שהוא יימשך, וכאלה שכבר מהרגע הראשון מחכות שהילדים יחזרו לכיתות. אבל רוב המשפחות נמצאות איפשהו באמצע, עם ימים טובים יותר וטובים פחות, עם הרבה רגעים של כיף והרבה רגעים של עצבים. ובדיוק בשביל זה החלטתי לדבר היום עם קרן, שכמו שאמרתי בפתיח של הפרק, קרן היא אם ל3 בנים, ורציתי לשמוע ממנה מה זה בשבילה החופש הגדול בישראל. בחלק הזה אנחנו נדבר בעברית רגילה. אז למי שקצב הדיבור קצת מהיר מדי, אני ממליץ להוריד את התמלול המלא של הפרק, שזמין למנויים בתוך העמוד שלי בקופי. טוב, יאללה. קרן כבר מחכה לי שאסיים לדבר. אז בואו נתחיל בשיחה. אוקיי, אז שמי קרן, ואני גרה בקיבוץ גינוסר, שהוא על שפת הכנרת, ויש לי 3 בנים. האמצעי בן 15 בספטמבר, והצעיר בן 10, ואני נשואה כמובן באושר,
ובמה את עובדת? אני גננת, ניהלתי המון שנים גנים, ושנה שעברה יצאתי בעצם להשלמה. הרגשתי הרגשה של מיצוי, והרגשתי שאני זקוקה קצת יותר לעברור, לוונטילציה כזו, והחלטתי שאני רוצה גם ללמוד משהו אחר, להפחית מעצמי מבחינת הניהול גן. אז גם ירדתי ל4 ימים בשבוע, והפכתי להיות משלימה, גננת המיטה זה נקרא, ואז אני עובדת ב3 גנים, אבל אני לא מנהלת את הגן, וגם למדתי דור תרפיה, אז אני עכשיו גם מדריכת הידרו. תוכלי לספר קצת מה זה בשבילך החופש הגדול? החופש הגדול עבורי, וגם כאימא וגם כאשת חינוך, הוא מאוד נפלא ומתבקש, כי זה זמן האיפוס שלי, באמת החופש שלי, באמת העברור שלי, וצבירת כוחות מחודשים. ומבחינת הילדים, אז למעשה אני זמינה יותר ופנויה יותר כמובן עבור הילדים. אבל מכיוון שאנחנו נמצאים בתוך קיבוץ, וזו מסגרת וקהילה, אז יש להם תמיד, כל השנים, מסגרת גם בחופש הגדול. בעצם אולי עד שבוע לפני תחילת שנת הלימודים הבאה. ובעצם כל התקופה הזו, שהם נמצאים במסגרת בלתי פורמלית, אז יש להם פעילויות וטיולים ומשהו מאוד מובנה, ואנחנו מקבלים את התוכנית כמובן מבעוד מועד, ומצליחים ככה גם לדבר עם הילדים על זה, ולהתרגש יחד איתם, כי יש כל מיני הפעלות מאוד חווייתיות ומיוחדות שאין במהלך השנה. ועכשיו, כשהילדים קצת בגרו, והם בעצם לא במסגרת הגדולים אני מדברת, אז למעשה יש הכנה כמובן של שיח, של דיון, מה אתם הולכים לעשות, אתם לא הולכים לשכב כל היום במיטה, איך אתם הולכים להעביר את הזמן, לא בפורטנייט ולא במסכים ולא במיטה. ויש כל מיני הצעות של תחומי עבודה, כי הם כן יכולים להתחיל לעבוד כבר. וכמובן שהשיח על יציאות מאוחרות, ועל שתייה, ועל סכנות, ועל כל מיני אתגרים שיש בפניהם עכשיו בחופש הגדול. הכל מהכל. אתם משלמים משהו על כל הפעילויות שהקיבוץ מארגן לילדים בקיץ? כן, בוודאי. קודם כל יש סבסוד של הקיבוץ, אבל אנחנו גם משתתפים. סבסוד של הקיבוץ אומר בעצם שהקיבוץ, איפה שקרן והמשפחה שלה גרים, משתתף בחלק מהתשלום. וככה יוצא שכל משפחה משלמת הרבה פחות. קרן, יש מצב שלכם בתור משפחה קל יותר בחופש הגדול ממשפחות אחרות שגרות בעיר לדוגמה? כי את עובדת במשרד החינוך, וזה אומר שגם את נמצאת בחופש. וחוץ מזה, בקיבוץ יש בדרך כלל מסגרת חינוכית לילדים במהלך רוב החופש. אז זה הרבה יותר קל, לא? כן, תראה, זה מה שנראה לי, כי אני יודעת לדוגמה מחברות אחרות שהן גרות בעיר,
הילדים שלהם נמצאים במסגרות, אבל זה מסגרת פרטית. אין להם את הפריבילגיה הזו שיש לי, או לבעלי, שהוא גם איש חינוך, שגם הוא בחופש. אז אנחנו נהנים מכל העוגה, כי זה באמת נגיש לנו וזה פה. עשיתם כבר תוכניות לחופש הגדול בתור משפחה? כן, אנחנו תמיד משתדלים לנסוע את החופשה המשפחתית שלנו, ליישם אותה בחופש הגדול, כשכולם בעצם בחופש, זאת אומרת ההורים בחופש, אנחנו, והילדים בעצם שהם גם ללא מסגרת לימודים. אז אנחנו באמת עושים ככה את החופשה השנתית שלנו הגדולה בחופש הגדול. ואתם נערכים לזה אחרת מבחינה כלכלית? אנחנו לא ממש נערכים, אבל אנחנו כן מחושבים. אם במידה יש איזושהי אטרקציה שהילדים רוצים, אני תמיד בודקת אם יש הנחה או דרך הסתדרות המורים, או דרך אפליקציות אחרות שגם בהן אני רשומה. זה ממש ממש מקל. אם אני הולכת עם ילד אחד או עם שלושתם ביחד, אם אני רוצה ללכת לסרט, בקולנוע או לאיזושהי אטרקציית מים, אז תמיד אני בודקת ויש הנחות משמעותיות מאוד. וגם לא כל פעם אני מסכימה על כל דבר, כן? פה גם מגיע החישוב כמובן. יש גבול, לא היד פתוחה לגמרי. אתם נותנים לילדים הגדולים שלכם יותר עצמאות בקיץ? זאת אומרת, כסף או סוג של תקציב שהם יכולים להשתמש בו לבד בחופש? אנחנו לא, כי הם עובדים ויש להם כסף. כמובן שאם הם זקוקים למשהו שהם נתקעים ואין להם כסף, אז כמובן שאנחנו גם בצורה מחושבת כן ניתן, אבל הם עובדים והם עצמאים ויש להם כסף משלהם. מלמדים אותם כלכלה נכונה, לא לבזבז על שטויות. במה הם עובדים, הילדים שלך? לבעלי יש עסק של משחקי עץ ספורטיביים יותר, אז שניהם עובדים איתו לסירוגין. לסירוגין זה אומר לא ביחד. פעם בן אחד עובד עם האבא, ופעם אחרת עובד בן אחר. ומעבר לזה, הם עובדים במלון, יש לנו מלון בקיבוץ, שהם עובדים גם שם בתור מלצרים. ומה התוכניות שלכם לקיץ בתור משפחה? יש איזה מקום שאתם מתכננים לנסוע או לטוס אליו? כשהילדים היו קטנים, אז תמיד בחרנו יעדים שהמלון הוא הכל כלול. מלון הכל כלול זה מה שנקרא באנגלית all inclusive. כדי שבאמת יהיה נגיש לילדים, שלא נצטרך לחפש יותר מדי אוכל או כל מיני צרכים אחרים שהילדים רצו. רוב החופשות היו בטורקיה, דאז, לפני הרבה שנים, ואז באמת הייתה חופשה נהדרת, הכל כלול, והכל היה שם ככה באמת במלון עצמו. וכמובן עם מגלשות ועם אטרקציות שיהיה מותאם לילדים הקטנים, הצעירים. אחר כך התחלנו קצת יותר מקומות באירופה, נסענו להונגריה, ואחר כך התחלנו לנסוע לתאילנד. זו הפעם השלישית שלנו שאנחנו נוסעים לתאילנד עם הילדים, ובאמת זה לא רק בטן גב, זה בשביל כל האטרקציות מסביב. הילדים כבר גדולים, הם דורשים את זה, הם אוהבים את זה.
כל מיני פעילויות ספורטיביות למיניהן, מאתגרות, ואנחנו נהנים ביחד. שמתי לב שכל החופשות שהזכרת הן בחול, זאת אומרת לא בארץ. יש סיבה למה אתם לא עושים חופשה בישראל במהלך הקיץ? כי חופשה בתאילנד, או חופשה לצורך העניין בטורקיה, תעלה חצי ממה שחופשה פה בארץ תעלה. המחירים פה מאוד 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 יקרים, בפרט בקיץ ובפרט למשפחה של 5 נפשות. אז אתה מקבל באמת תמורה לכסף שלך, כשאתה נמצא ביעדים האלה שאנחנו בכל אופן בחרנו להיות בחול. את חושבת שבחופש הגדול הכל יותר יקר? האטרקציות, הטיסות ובכלל הבילויים? בטח, בטח. בוודאי. עוד פעם, תלוי לאיזה יעד, אבל כן, לגמרי. תראה, אנחנו הולכים עכשיו לבזבז לא מעט כסף, כי זה גם טיול ארוך, ואנחנו תמיד אבל אנחנו מנסים למצוא את כרטיסי טיסה בזול. אנחנו באמת עושים עבודת בית, מחפשים עד שאנחנו מוצאים משהו באמת בזול, עם קונקשן, שזה לא טיסה ישירה שעולה יקר. ודבר נוסף, אנחנו נוסעים ליותר מ3 שבועות, שזה כן, זה עולה כסף, אבל זה הרבה יותר משתלם מאשר תהיה פה 5 ימים בארץ, או שבוע בארץ, ותשלם 20,000 שקל, אני יודעת, באילת. וזה מטורף. אז מעדיפים להיות בחול וליהנות, ואתה מקבל באמת תמורה לאגרה, מה שנקרא. תמורה לאגרה זה ביטוי בעברית, שאומר בעצם שאתה מקבל הרבה ערך על מה ששילמת. ואיך זה בשבילכם להעביר את הקיץ בקיבוץ גנוסר, שזה אחד המקומות הכי חמים ולחים בישראל, עם טמפרטורות שבטח לא יורדות את 35 מעלות צלזיוס ביום? קודם כל, אתה מדבר עם מישהי שמאוד מאוד אוהבת את החום, אז לי אין בעיה, אבל אנחנו כאן על שפת הכנרת, כשחם הילדים כבר קופצים למים באופן חופשי, הם עצמאים, יש בריכה פה בקיבוץ, וכשהם לא רוצים, הם מחפשים מקומות ממוזגים. אבל באמת הפריבילגיה הזו שאנחנו נמצאים פה בתוך קיבוץ, וזה מקום באמת כמו איזה כפר נופש שיש פה הכל, גם בריכה, גם את הים, גם חדר כושר, גם סטודיו להתעמלות, הכל. אז אשרנו. אשרנו בעברית, בתרגום יומיומי, זה בעצם אומר זכינו. וכמו ששמענו קודם מהתיאור של קרן, נראה שלגור בקיבוץ, בטח בתקופת הקיץ, זה סוג של זכייה. לסיכום, קרן, יש לך במקרה איזה עצה או 2 להורים עם ילדים בחופש? אפילו כאלה שלא גרים בישראל? קודם כל, כן להיות באיזושהי פניות לילדים, יום בשבוע אולי, או לא יודעת, מתי שמזדמן, להיות עם הילדים ולחוות איתם, ולפנות את הזמן עבורם בשבילם במיוחד. לעשות איזה משהו מיוחד, לא חייב לצאת לאטרקציה שעולה כסף, אבל במידה וכן, אז באמת לבדוק כל הזמן אם יש הנחות כדי להקל עליכם על הכיס.
ואם הולכים ויוצאים אפילו לסרט, או אפילו להצגה, או לאיזה מקום, לא חייבים לקנות אוכל בחוץ. אפשר להכין בבית, אפשר להביא חטיף מהבית, לא צריך לקנות, כי בכל המקומות האלה זה פשוט גזל. לוקחים הון תועפות על אוכל ושתייה וחטיפים. אז פה אם אפשר לחסוך את הכסף, אז לחשוב פעמיים. קרן מעלה גם בעיה נוספת שיש בעיקר להורים לילדים גדולים, והיא שכבר הרבה יותר קשה לדעת ולעקוב אחרי מה שהם עושים. הבעיה הזאת רק מחריפה, זאת אומרת גדלה, בתקופת החופש הגדול. אז באמת חשוב גם לילדים בוגרים להיות עם יד על הדופק, אם זה נערות או אם זה נערים. בחופש הגדול הם יוצאים ומתחילים לשתות, מתחיל הלחץ החברתי, אז המון שיחות והמון ככה להיות כל הזמן לדעת איפה הם ומה הם עושים, כדי שגם הם בעצמם ידעו שההורים דואגים ושומרים עליהם גם מרחוק. אני רוצה להודות לקרן, שהסכימה להתראיין לפרק ולשתף אותנו בחוויות של המשפחה שלה בחופש הגדול. בנוסף, אני גם רוצה למסור תודה מיוחדת למאזינה בשם אן. אן גרה במרילנד בארצות הברית, והיא תרמה לפודקאסט שלי דרך אתר קופי. אז אן, המון תודה לך. בזכות תרומות כאלה, הפודקאסט שלי ממשיך להתקיים. טוב, זה הכל להפעם. אני מאחל לכולכם קיץ מדהים, חופש כיף והמון חוויות חדשות. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.